בוקר טוב, כאן מרי מהגמדיה, והבוקר אני אעבור איתכם על איך להחליף סיסמה. אז דבר ראשון ניכנס לאתר הראשי שלנו, של הגמדיה, ונלחץ על כפתור הורדות וקישורים. נרד למטה עד שנראה Battle.net, אוקיי, שזה האתר הרשמי של בליזרד, איפה שמוחזקים כל הסיסמאות שלכם, וכמובן שאתם יכולים להיכנס לאתר הזה, איך שאתם רוצים, מגוגל, לרשום למעלה בחלון של הדפדפן שלכם. eu.battle.net בשביל להיכנס ל-Battle.net האירופאי, כי שם החשבון שלכם, לפחות של רובנו. נלחץ על כפתור World of Warcraft, ולאחר מכן על כפתור הלוגין. הוא יבקש ממני את הכתובת דואר שלי ואת הסיסמה, אני אתן לו אותם. ואני אלחץ על כפתור הלוגין. אוקיי, בשנייה שהתחברתי למעלה יהיה לי Welcome ואת השם שלכם, ואתם יכולים להגיע לכל השליטה על החשבון שלכם על ידי לחיצה על Account. נלחץ על כפתור Account למעלה, יש אותו גם למטה אם אתם רוצים, ואתם תגיעו לפרטים האישיים שלכם. פה אתם לוחצים על Settings, יורד לכם חלון, ואתם יכולים מפה לראות שיש לכם כל מיני אופציות שונות. אנחנו נלחץ כרגע על Change Password. ב-Change Password אנחנו נכניס את הסיסמה הישנה שלנו, את הסיסמה החדשה שאנחנו רוצים, ונאשר את הסיסמה החדשה שאנחנו רוצים, ונלחץ על Continue. והוא אומר לי שהסיסמה שלי לא נכונה, מעניין למה. וסקסס, יפה מאוד. אוקיי, זהו, שיניתם את הסיסמה שלכם.